בוקר טוב לכם, היום יום חמישי, היום השלישי למסע. כמי שקצת הלך בצבא, ובפרט בלילות, מכיר את התופעה הזאת של ההילה מעבר לגבעות. אנחנו יודעים את הכיוון, אנחנו יודעים לאן אנחנו רוצים להגיע, עדיין לא רואים את המטרה. וזה היום. אז מה נעשה היום? קודם כל, חצילים על האש. חצילים על האש זה אומר, תרשו לי להזיז, יש לי כאן מחבת, המחבת מברזל, מתלהטת, לא אלומיניום, לא ישתמש באלומיניום, לא מתאים לצרכים האלה. אני מלהיט את המחבת, קוטן את העוקץ, את העלים הירוקים, אין צורך בזה, מניח על המחבת. כמה זמן, איך זה ייראה, נראה בדרך. פה לא מודדים זמן, פה מודדים עשייה. זה אומר שכאשר הוא צהוב מצד אחד וצבעו הופך לחום מהצריבה, אני פשוט הופך צדדים. בסופו של דבר, כל החציל יהיה צהוב, שהאור עצמו יהיה מוקשה כתוצאה מהצריבה, ובשרו יהיה רע. אני לא מנקב שום אברקדברה. מניח אותה חצילים ובזה מסתיים הסיפור. הדבר היחידי שאני כן עושה זה לוקח ווק מברזל, מניח על החצילים, ואז אני יוצר סביבה חמה. כי כשאנחנו שמים חצילים על אש ממש, כלומר על הגז עצמו, אנחנו לא מכסים את החצילים. מלמטה הוא מקבל חום, הוא נשרף, מלמעלה החום נפלט החוצה ואנחנו מאבדים מהאנרגיה. פה המטרה היא שהסביבה תהיה סביבה חמה. הרעשים שאתם שומעים זה המים, וזה רק הוכחה שהמחבת ברזל התלהטה כיאות. מה נעשה כרגע? או מה נעשה למעשה היום? מה שנעשה הוא ככה. אני מכין מרק ירקות שורש, וזה אומר שיש לי פה ירקות, זה פטרוזיליה שכנראה עברה מוטציה, ושם זה ראשי סלרי גדולים, יפים, טריים, מעט גזר לצבע ומתיקות, וכמובן בצל. ראש יפה, זהו. לגבי הקילוף, הקולפן היחידי שאני עובד איתו זה הקולפן הזה. זה קולפן שיניים, שלמעשה הוא קולפן של עגבניות. אבל הוא פשוט נפלא בקילוף. פשוט נפלא. שימו לב, כמה קל. אין ירק שיכול לעמוד בפניו. לא צריך להתאמץ, הוא גם, בגלל המבנה שלו, הוא גם לא גורף אחריו פרוסה גדולה של קליפה פלוס בשר. ומה שאני אעשה, את הירק אני אחתוך לחתיכות קטנות, את כל זה נבשל בסיר, כאשר מה שישמש אותי כציר זה ציר עוף שהתבשל שעות ארוכות מהעצמות שאתמול פירקתי את העופות. יש לי ציר נקי, בלי שום טעמים, בלי שום דבר, ציר נקי לגמרי, הוא כרגע על האש, ומזה אני אעשה מרק מחיתי. יש מרק קרם, יש מרק מחיתי. מה ההבדל?
מרק מחיתי זה אומר שאני לוקח ירק, עושה מזה מחית. אני מועך ומסנן ומזה אני עושה מרק. מרק קרם זה מרק מירקות שאין בהן, אין בירקות שום יכולת אחיזה, הם לא קמחיים. אם אני לוקח אפונה או שועית, אז אני צריך להסמיך בצורך כלשהי את המרק. בדרך כלל מה שעושים, עושים את זה עם קמח. כמובן שאפשר לחפש דרכים אחרות, למשל תפוח אדמה. גם מצוין לצרכים האלה. תפוח אדמה או קמח תפוח אדמה, ואז מסמיכים את המרק הקרם. הוא גם הרבה יותר עדין בגלל שהירקות שלו לא מקמחיים. מה נעשה הלאה? הלאה נעשה פטריות. מהפטריות נעשה רוטב פטריות, גם כן נשתמש בציר של עוף, נעשה מזה פטריות ברוטב, וכמובן סלטים, סלט חומוס, סלט טחינה, חצילים. אני אכתוב גם סלט ירקות למחר, למרות שיש מי שעכשיו יגיד רגע, מה פתאום חותכים מיום לפני? אז אנחנו נראה גם היום אחרי החיתוך וגם מחר לפני שנעשה מזה סלט, איך נראים ירקות שהם בחיתוך אחד עם סכין חדה. מניסיון, כלום לא קורה. נראה נפלא והכל בסדר. למה? יום אחרון הוא היום הכי קשה. צריך להתחיל לסגור פינות, צריך להתחיל לחמם את האוכל, צריך לראות שהכל מוכן, לא שכחנו כלום. הטיבול נכון, הכל נכון. זאת מעמסה גדולה, בפרט למישהו שעובד בעצמו ואין לו סיוע. אז להתראות בינתיים. נלך לקלף ירקות.